שמי יובל סמואלוב, ואני הבעלים של סטודיו סמואלוב, סטודיו לעיצוב ואדריכלות שעוסק בעיצוב של חללים מסחריים, בדגש על חוויית משתמש. לא מזמן השלמנו פרויקט משרדים קומה שלמה בבניין חדש, בסביבות 3,500 מטר. ביצענו שם עבודה עם כמה סוגי תקרות. השתמשנו שם בפלטות של פלט, ויש לו יכולות אקוסטיות מאוד מאוד גבוהות. הוא מגיע בכל מיני צבעים ובכל מיני צורות של חיות. יצרנו שם תקרות לבד פריקות מאוד מיוחדות. כל חדר או כל אזור למעשה בצבע אחר. והצלחנו ליצור אזורים שמאפשרים עבודה גם באופן ספייס וגם בחדר סגור שהוא מבודד, נותנים מענה מעולה מבחינה אקוסטית, וזה בעצם מה שמאפשר את צורת העבודה הזאת. הפרספקטיבה היא קודם כל פרספקטיבה של איזה סיפור אנחנו מספרים בחלל הזה. אנחנו מנסים ליצור את האווירה הנכונה ולהעביר את המסר הנכון לקהלים שונים. אחרי שאנחנו מבינים מה אנחנו רוצים לספר ולמי אנחנו רוצים לספר את זה, מחפשים את החומר הנכון בשביל להעביר את המסר הזה. אנחנו מתחיל מאוד מאוד רחב עם הרבה רפרנסים ואופציות, ומצמצם כל הזמן כל מיני משפך כזה, בסוף אתה נשאר עם 2-3 אופציות, ומתוכם אתה בוחר את החומר הנכון. במקרה הזה, חומר שנותן גם את העבודה הוויזואלית הנכונה, גם מאוד ורסטילי וגם מבחינה אקוסטית נותן מענה.